רועי דלמדיקו, שלום. שלום. כעורך מוזיקה בכיר מאוד בכאן 88 וכאן גימל, הבאנו אותך לריאקשן. יס. של הולנד. איזה כיף. ואתה צריך להיות מאוד מרוגש מהעניין הזה, בגלל שהולנד הם המובילים בהימורים כרגע. אוקיי, אוקיי. וזה אומר שהרבה אחריות על כתפינו. אוקיי. כי אולי... עצומה. בגלל שאולי מה שנגיד פה... רק אם זה ירים את ישראל, כן? לא משהו נגד הולנד. לנציג של הולנד קוראים דנקן לורנס. סוף סוף שם שאפשר לבטא, זה מאוד מרענן באירוויזיון הזה. דנקן. דנקן, דנקשן, דנקן. לשיר קוראים ארקייד. יש פה איזה רפרור למשחקי ארקייד של שנות ה-80. אולי ארקייד פייר? לא, אין סיכוי. הוא כן מרפרר למשחקי ארקייד מה-80s בגלל שהוא מדבר על משחקי מחשב. בין היתר, אבל השיר מדבר על תחושת אובדן וזעקה למזור על רקע של שברון לב. אפשר שנייה לדבר על מה קורה באירוויזיון של ישראל 2019? אנשים פה מדברים על הנושאים הכי מדכאים בעולם. אוקיי, כן. טוב, זה מה שמביא אולי את הדוס פרואה. אני לא יודעת דוס פרואה, כן. להולנד יש זכיות כמספרנו, 4 זכיות, וגם בדרך כלל מביאים נציגות לא רעה בכלל. נכון. מודדים חזקים. יאללה. התחיל קצת דומה לישראל. כן. טיפה. ומצפה לשמוע אותו. כן, בדיוק. שלנו יותר טוב. יותר טוב, אוקיי. אנחנו לא משווים, אנחנו... לא, לא. זה רגליים? זה גוף, אוקיי. זה מתחיל יפה, קצת עוזייר כזה, כאילו סגנון. האמת יפה, מתחיל טוב. אתה אוהב את העדינות. מאוד. מה, הוא עובר? נכון, הוא כזה צף במים מקובץ. תכף נגלה. קרי מי הום, יכול להיות שזה כן? יש פה כמה דברים דומים קצת, כן. ארקייד קוראים לשיר אמרנו, כן? כן. מותר להראות ישבנים ו... נראה לי רצוי, בן אדם. אוקיי, אולי זה מה שהביא לו את הנקודות. יכול להיות. איך אני אוהבת פאוזות כאלה, אני יכולה על זה. האמת, בינתיים, נשמע טוב. אולי מוקדם להגיד, אבל אני מבינה את המיקום. כן, נכון. נכון, מקווה שזה לא ישפיע עלינו בזה, אבל זה נשמע כמו מישהו שיגיע גבוה, האמת, כן, נשמע בכל מקרה. הקליפ, מה את אומרת? קצת מפשט מדי אולי, נכון? כן, אפל? מה זה? מה קורה שם כאילו עכשיו? אוקיי. עכשיו הוא בוכה. כן. תשמע, הוא מרגש. אני אוהב עד עכשיו. Loving you is a losing game. אוקיי. זה ה... נכון. להבין, זה מה שהדלה. נכון, נכון. זה שברון לב. שוב ירידה עדינה, כמו שהתחלנו. כן. עובר לסיום. תשמעי, אחלה שיר, דבר ראשון. באירוויזיון הזה נורא קשה לדעת מה יתפוס, כי יש המון שירים שהם נורא נורא מוזרים, שאפילו אי אפשר לשיר אותם. כן. ואז אתה אומר דבר כזה, או שהשירים שהם מאוד מאוד מיוחדים, they will stand out, כאילו נכון. הם יהיו כאלה שעומדים בפרונט, או בגלל שיש כל כך הרבה מוזרים, דווקא כביכול קליטים רגילים נקרא להם, יכול להיות שדווקא הם אלה שהתפסו אותם. זה דווקא נקודה טובה, כי באמת זה השיר ב-obviously בקטגוריה של הרגילים, והוא כן בולט, כמו שאמרנו, אז יכול להיות שדווקא בין שלל, אני לא רוצה להגיד גימיקים, אבל כן, כאילו דברים שאנשים עושים בכוונה כדי לבלוט, דווקא בין שלל הדברים האלה, הוא יבלוט בזכות זה שהוא שיר נכון. טוב פשוט. לפעמים צריך להימנע פשוט מהפרובוקציות ולתת שיר טוב. לגמרי. היית בוועדה, נכון? של השיר של מרים, היית משקיף בוועדה. נכון. והיו דברים גם בסגנון הזה? היו הרבה דברים טובים, אבל הום בעיניי היה הכי טוב. הום מהמם. כן. איפה דנקן פוגש את הישראלים? יש את הסגנון הישראלי של איזשהו אומן שהוא מתכתב לך איתו? בלועזי הוא מזכיר לי את האומנים כמו, אני לא יודע, רגן בון, שהוא שר את יומן, או זייר, באמת, שאמרנו Take Me to Church. דווקא בדברים האלה שהם על שירי פופ, אבל איכותיים כן. יותר. בעברית האמת מעניין אם יש איזשהו אומן שהוא... כן, אני מנסה לחשוב את מי הוא מזכיר. וואלה, אם יש רעיון? כן, תכתבו לנו. בברכה. מעניין. אני רק חייבת להגיד משהו על העובר. משהו טוב או רע? הפקות כאלה, רציניות וטובות,
מבחן מאוד גדול על הבמה, כי זה קשה להעביר את התחושה הזאת מקליפ. מה אתה מדמיין? האמת, הקליפ אולי קצת הכניס את האווירה של הטיפה אפל, מעין מקלתי, אבל עדיין פופי וכזה גדול מהחיים. נראה לי שככה זה יהיה, כאילו ככה מרגיש לי על הבמה. זה מה שיפה האמת באירוויזיון, שאפשר לראות את כל השירים והקליפים, אבל עד שאתה לא מגיע לבמה... אתה לא יודע מה תקבל. לא. הייתי נותן לו 4 גולגולים, סתם כי 5 זה מרגיש לי מוגזם לשיר שלו ישראל, סליחה. 4.5 אם הייתי יכול. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. כן, יש דבר, אפשר לתת? הייתי נותן 4.5. בואי אני אלך על זה. אנחנו יכולים לחצות. יכול לעשות מה שאנחנו רוצים, מה זה? בטח, מה? שלנו. כן, אז 4.5 גולגולים. דנקן, 4.5 גולגולים, זה המון. זה המון? תעריך אותנו. דנקן לורנס. דנקן לורנס. אל תאכזב אותנו, דנקן, אנחנו צופים לך עתיד גדול כאן, ומחכים לראות אותך במאי. תודה רועי. בכיף, תודה לך שחר, גם לי. ותודה שהצטרפתם, ודנקן, בהצלחה לך.